צפייה נעימה, ואומרים עכשיו בוקר טוב לפאולה ולאון. בוקר טוב לך, עידו. בוקר טוב, עידו, מה העניינים? בוקר בריא. טוב, תודה, מה שלומכם? אתה נוהג ללכת לים או לבריכה? בטח, בוודאי. בשעות הבטוחות? פחות, בשעות שאתה יודע. שיש לו, לשרוף את היום. הוא עובד סביב השעון עם בחדשות, מה זה עושה? היום מתחיל שבוע המודעות לסרטן העור, ואנחנו רוצים שתקשיב פה טוב טוב לרופא כדי שתבדק. גם אתה צריך להיבדק. לא זז מהאולפן. לא חושב בזה דעת. יופי, תודה לך עידו על ההקשבה הזאת, ובוקר בריא לך, ואנחנו באמת, בואו נתחיל עם הנתונים. יאללה. 1,580 ישראלים מאובחנים בשנה עם מלנומה ממירה של העור. כן. בקרב נשים התחלואה במלנומה חודרנית במגמת ירידה, לעומת זאת גברים מובילים בשיעור התחלואה ומאובחנים בגיל מבוגר יותר. כשליש מהמאובחנים מתגלים בשלב שנקרא השלב הממוקד, מוקדם מאוד, וזה מאפשר ריפוי של למעלה מ-90%, אבל כדי שזה יקרה, צריך ללכת להיבדק. נכון, מהיום ועד ה-18 ביוני ייפתחו ברחבי הארץ מאות מרפאות לבדיקת אור בחינם. זה במסגרת שבוע המודעות לסרטן העור, שיזמה אותו האגודה למלחמה בסרטן, ולשם כך אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לפרופסור שלום אבשלום, מנהל היחידה לכירורגיה פלסטית, המרכז הרפואי מאיר, ויועץ לאגודה למלחמה בסרטן. שלום אבשלום, שלום. אבשלום, שלום. טוב, אנחנו די, נפסיק עם הבדיחה לשם. לא, סתם, זה שם שבטח מטריד. אבל תשמע, אנחנו מדברים על השבוע הזה. יש הרבה אנשים ששואלים את עצמם, אוקיי, למה שאני אלך להיבדק? אני בעצם כהור, אין לי כלום על האור, אני כל נראה בסדר. אנשים כהים כאילו חושבים שהם לא צריכים להיבדק, למשל. אז האמת היא שכולם צריכים להיבדק. זה נכון שיש קבוצות סיכון שצריכות להיבדק בתדירות גבוהה יותר, אבל באופן עקרוני לכולם, כולל כהי אור וכולל כאלו שהם מגזרים שאנחנו לא נוהגים לראות מהם הרבה גידולי אור, יכולים להופיע גידולי אור. ולמה החשיבות? החשיבות הגדולה היא גידול אור בניגוד לגידולים אחרים שדורשים MRI, CT או כל מיני בדיקות מאוד מתוחכמות. בדיקה של אור היא מאוד פשוטה. כל מה שצריך לעשות זה להתפשט בפני הרופא, לבדוק ולהגיד למטופל מה יש לך. כך שהיתרון והפשטות של בדיקה של האור היא כזאת היא שברגע שאנחנו מאבחנים מוקדם את סרטן האור, וזאת הנקודה החשובה, שאבחון מוקדם. פשוט מוציאים את זה, כי זה על האור. מוציאים את זה, ובזה מסתיים בעצם העניין. מסתיים הסיפור, זה גם לא מפחיד כל כך, כדאי ללכת להיבדק. ליאון פה יעיד, אני פעם בשנה קובעת 4 תורים ברצף לכל המשפחה, ואנחנו הולכים כולנו, ונבדקים אחד אחרי השני. אני יכולה להגיד משהו לגבי ילדים, אוקיי? ילדים יש להם הרבה פעמים כמו מבוגרים נקודות חן במקומות נסתרות, בתוך בתי השכי. סליחה שאני אומרת את זה, אבל בין העכוזים, בכפות הרגליים, בין האצבעות. מה לגבי המקומות האלה? כי אנשים לפעמים הולכים לרופא, ולא תמיד הרופא אומר, בוא תראה לי. לפעמים הרופא עושה בדיקה, סקירה כזאת. זה נכון. צריך לזכור שזמן רופא הוא זמן יקר, ולפעמים באמת אנחנו חוטאים בזה שיש לנו הרבה ממתינים, ואנחנו עושים את הבדיקה ולא עושים אותה בצורה מלאה. ואנחנו צריכים להיות מעט אסרטיביים, ואם כבר הגענו לרופא, צריך לבקש ולהדגיש, לבדוק את כל האזורים. החל מן השיער, שממש צריך לפשפש בשיערות, כן, בין השיער עצמו, כדי לזכור את כל אור הקרקפת, באמת באזורים מסתרים כמו בתי שכי, שזה יחסית פשוט, כמובן אברי מין, וכמובן כפות ידיים ורגליים. עכשיו תשמע, הישראלים, אנחנו חיים במדינה שטופת שמש, אני הולך לים, אני רואה את כולם שמשתזפים בכיף, יש גם אנשים שעובדים בשמש, לא שמים כובע, לא מורחים קרם הגנה, בוא נזכיר שם, זאת אומרת, כולם עלולים לחלות במלנומה. זה אחד מהדברים שאין לו, לא בוחל. ואם כבר קרם הגנה, אז בוא נעשה סדר בעניין הזה של קרם הגנה, ועד כמה הוא באמת מגן עלינו. מה אומרים המחקרים בעניין הזה? אוקיי, אז בוא נתחיל קודם כל מהשאלה הראשונה. השאלה הראשונה לגבי השמש. אנחנו יודעים ששמש היא גורם סיכון ראשון במעלה, אבל הוא לא היחיד. כלומר, יכול להיות מישהו שהוא כהה אור ואין לו את הגנטיקה המתאימה להתפתחות של מלנומה, ובאמת לא תהיה לו מלנומה. אבל ישנם גורמים מעבר לגורמים של השמש, כמו גורמים סביבתיים נוספים, כמו גורמים גנטיים, משפחתיים, צבע האור, ג'ינג'ים למיניהם, שהם אנחנו יודעים שהם בגורם סיכון, ואלו צריכים להיזהר יותר. ולהיזהר יותר בחשיפה לשמש זה אומר שני דברים. אחד, זה קודם כל התנהגות נכונה. אומר זה התנהגות נכונה, זה אומר שגם אני, אם לא שמתי לא קרם הגנה ולא בגד מתאים, שאני אשתדל להיות יותר במקומות מוצלים, או אשתדל להיות בשמש רק בשעות שהן לא מסוכנות, שאנחנו יודעים אותם. אבל זה יש בעיה. אני גיליתי לא מזמן שגם אם אתה יושב מתחת לשמשייה, אז אתה מקבל את האור ברפלקס. נכון. זה נכון שבעצם בכל מקום שאנחנו נמצאים, בעצם קרינת ה-UV יכולה להשיג אותנו. אפילו אם אנחנו מתחת לשמשייה. אפילו מתחת לצליה, ואפילו שאנחנו נמצאים עם בגדים כשהם בגדים רגילים. לצורך התמגנות טובה יותר, אנחנו יכולים להשתמש בשני אמצעים חשובים. אחד זה כובע, וכובע עדיף כובעים
שהם כובעי UV, שבאמת נותנים הגנה מפני קרינת UV. זה באמת יעיל? זה בהחלט יעיל, בתנאי שבאמת הכובעים באמת עושים את מה שהם אמורים לעשות, ויש לזה תווי תקן. אז בעצם אנחנו הולכים כובע רגיל, אנחנו חושבים שאנחנו מגנים על עצמנו, אבל בעצם לא. לא, אל תגזימי, אל תצרי היסטריה, נכון? לא, לא, שואלת. התשובה היא שאנחנו מגינים עלינו בצורה טובה, אבל לא בצורה מלאה. אבל נגיד טי-שירט לבנה בים, שאתה נכנסת אל הים, זה לא באמת מגן עליך, זה מה שאתה אומר. ולמרוח קרם הגנה צריך פעם ב... עכשיו ככה, לגבי קרם הגנה, באמת קרם הגנה יש הרבה מיתוסים לגביו. אנחנו צריכים לדעת, קרם הגנה נבחן בכמה פרמטרים. הפרמטר החשוב ביותר שכתוב על האריזה עצמה הוא ה-SPF שלו. כן, מקדם הגנה. שזה מקדם ההגנה. ואנחנו ממליצים כיום להשתמש בעיקר לאנשים שהם בהירי אור ב-SPF שהוא 30, 30 ומעלה. עכשיו, אחד הדברים החשובים זה שאנשים חושבים שהם ברחו את קרם ההגנה ובזה הם ממוגנים לכל היום. אז פה יש טעות. ובגלל הטעות הזאת בעבר היו מחקרים שהראו שאנשים שמשתמשים בקרם הגנה חולים יותר בסרטן האור. והתשובה היא נכון, מכיוון שהשימוש היה לא נכון בקרם ההגנה. צריך למרוח כל כמה זמן? אז זה נורא תלוי בקרם ההגנה שאנחנו קונים ובאיכות שלו, אבל בתדירות של בין שעתיים לשלוש כדאי...